אוקיי, חבר'ה, שלום, ברוכים הבאים לדובאי. כן, זה לא נתפס עם וסרמן טראבל, חברים. יכול להיות שאני באיזשהו חלום בלהות, אבל כן, היעד שכל כך רציתי, היעד של כל כך חלמתי, סוף סוף מתגשם. אז חבר'ה, הלב שלי היה על 200 בדקות האחרונות, בגלל שהיינו על אזור דוחה, איכן שיש את המונדיאל של קטר עם כאן 11. טוב שלא ראיתם איך אני הייתי נראה. אבל חבר'ה, בואו נעזוב רגע את הדברים האלה ונלך לדברים היותר מעניינים, אל קבלת הפנים שלי כאן במטוס אל על, הגרסה של הבואינג, המטוס הגדול. פשוט, מה אני אגיד לכם, טיסה חלקה, מזג האוויר פשוט בהזמנה. כולנו פה דרוכים ומוכנים לנחיתה. אז חברים, בהקרנת בכורה עולמית פה אצלי, אצל וסרמן טראבל, נקבל את דובאי. איחוד האמירויות מהנוט 20 אולטרה בגרסת 4K. אתם תוכלו לראות, חברים, אנחנו נעמיד את המצלמה בכדי שתתחילו כבר לראות לאט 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 את הבניינים מצד ימין של המסך. אז מי שיש לו עין חדה יראה את זה ממש בדקות הקרובות. וסרמן שלכם, וסרמן טראבל, מתרגש מאוד, לחוץ מאוד, אבל מצד אחד שמח מאוד. חלום שהתגשם, דובאי 2022. במקום קריסמס שהיה אמור להגיע. אז חברים, הקריסמס מתחלף במדינה שנייה, מדינה ערבית שנייה של וסרמן טראבל, אחרי הנטליה בטורקיה. הנה הגענו לדובאי, כן, זה לא נתפס. אבל חבר'ה, בטח עם הברכה בתל אביב כבר סופרת את השעות עד שאני אגיע. אז אם לא לדאוג, הכל בסדר. אנחנו, גבירותיי ורבותיי, נשאיר את הקאמרה כל הזמן על המסך ועל עדן החלון, שתראו את דובאי מהצד של נוט 20 אולטרה. אז חברים, תחגרו טוב טוב חגורות, אנחנו בדרך לדובאי. הנה, אני כבר רואה את הברוץ' חליפה מפה. קשה, קשה קצת לראות את זה במטוס, חברים, קצת ערפילי, אבל אני ראיתי את המגדל הגבוה של הברוץ' חליפה, שפה אנחנו נהיה באזור המסגרת, באזור הפארקים והגרדן. וואו, חבר'ה, לראות בטלוויזיה זה לא המציאות שאתם נמצאים ממש בזמן אמת. אז חברים, דובאי, וסרמן טראבל בדרך לנחיתה. אנחנו ראינו מצוין את הברוץ' חליפה מפה, ואנחנו נתחיל כמובן להתארגן, חברים, בשעות הקרובות לצאת למטרו ללא נהג. כן, יש דבר כזה. ואז אנחנו ניסע ממטרו על ריגה, זה השם המטרו שלי, על ריגה, זה יותר נכון שם התחנה, על ריגה, שיקח אותי למרכז דובאי. אז חברים, אנחנו נהיה באזור דיירה, זה העיר העתיקה של דובאי, שם אנחנו נהיה בששת הימים הקרובים, ולאחר מכן אנחנו כל פעם נזפזפ ממקום למקום. אז חברים, הולך להיות ממש טוב הדובאי הזה, באמת יש לי התרשמות מאוד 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 טובה. אז חברים, הלב שלי עדיין לא מחזיק, אבל בסדר. אנחנו עולים, מקפצים, עולים, יורדים, ככה זה מטוסים. אז חברים, תישארו איתנו עד רגעי הנחיתה של דובאי. כן, חבר'ה, זה לא נתפס שאני אומר את זה, דובאי. אבל אחר כך לראות את זה ביוטיוב, זה יהיה צחוקים. אז זהו, חברים, תענו מרגע הנחיתה של אל על.
כמו שראיתם כולם יושבים דורכים לרגל קבלת דובאי 2022. אז חברים, אתם רואים כבר איפה הרגל שלי, נכון? יפה. אז הנה דובאי 2022. רציתי להגיד קטר בחיי. לא, אבל זה לא קטר, זה דובאי חברים. אז הנה אתם רואים את המדבר, ממש מדבר לכל דבר. אנחנו קצת קופצים ומקפצים, אז אנחנו תכף סידרנו לכם קצת את הפוקוס, גבירותיי ורבותיי, מיד נהיה ברגע הנחיתה, בינתיים אנחנו מחזיקים את כל מה שיש. חבר'ה, הדרך למטה מאוד מאוד קופצנית כאן בדובאי 2022 עם וסרמן טראבל. אני מקווה שהלב שלי לא יתפוצץ מרוב הנחיתה הזאת, כי אני כבר ממש רוצה להיות כבר למטה. אני מקווה שלא לקחתם אותי ברצינות, כן? אז זהו חבר'ה, ממש נחיתה מדהימה של מטוס אל על, הגרסה של הבוינג הגדול. בואו נראה חברים מה עוד מתגלה לנו מצד ימין של המסך. וואי, איזה מדינה אינסופית. חברים, 10 דקות של 4K של נחיתה, משהו באמת, משהו מהחלומות. חברים, דובאי לפניכם, מצד ימין של המסך, מכנף אל על, כן, זה לא נתפס. מטוס ישראלי בדובאי לאחר הסכמי אברהם. אז חברים, אתם יודעים למי צריך להודות לדבר הזה, כן? וואווי. אז חבר'ה, מיד זה קורה. תראו את שדה התעופה של דובאי, פליי דובאי, אמיטריס, כל החברות. אפילו אני הזמנתי מטוס כזה אחד באליקספרס. אז חברים, הנה זה קורה עכשיו. 3, 2, 1 ווסרמן טראבל בדובאי, כן, זה לא יאומן. חבר'ה, מה אגיד?
מה אומר? וואי, אתם לא יודעים באיזה התרגשות הלב שלי נמצא ברגעים אלו ממש. חברים, ברוכים הבאים. 10 דקות של טירוף, של נחיתה. ממש כאן, בלב דובאי, בלב המקום הכי עשיר על הסקאלה שלכם. מה אני אגיד לכם חברים, הכנפיים כבר מזמן נסגרו לפניי, לא הספקתי אפילו לומר לכם את זה. אז חברים, הנה, אתם יכולים לראות את אחד המטוסים של אימיטריס שעובר שם וממריא שם, אולי נראה אותו מככה. הנה, אתם רואים אותו שמה. ככה זה נראה חברים, שדה התעופה של דובאי עם וסרמן טראבל. וואו, איזה אמרה מטורפת חברים. אני רואה כאן ממולי, הנה תוכלו לראות את זה ממש במרכז המסך, קשה לראות את זה, אבל הנה הוא אמרי. אז זהו חבר'ה, הגענו. זה היה לא פשוט להגיע לכאן, אבל מזג האוויר פשוט בהזמנה, באמת מזג האוויר פשוט בהזמנה. אז זהו חברים, תודה רבה לכם שטסתם אל על, שבחרתם וסרמן טראבל גם לדובאי. וואי, זה לא נתפס. תמיד תמיד חברים, בכל טיולי בעולם, באירופה, אני ראיתי דובאי, ואף פעם, אף פעם בחלום הכי שחור שלי לא חשבתי שאני אגיע למדינת דובאי. אבל הנה חברים, חלומות מתגשמים, דברים קורים, וזה נמצא עכשיו אצלי בערוץ הכי חם של וסרמן טראבל ביוטיוב. זהו גבירותיי ורבותיי, אנחנו מסיימים את הסקירה החגיגית המיוחדת בהקרנת בכורה של דובאי עם וסרמן טראבל, ממש ככה. אז חברים, אנחנו הגענו לארץ האושר, גם בעין, גם באלף, איך שתרצו. אז אנחנו שומעים את הוראות הבטיחות האחרונות כאן של אל על. חברים, וסרמן מאושר, מרוגש. תודה, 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 תודה לאמא ברכה, תודה רבה לאבא שלמה, תודה לחוליו, כן, שנתן לי להגיע לכאן. אז זהו, חבר'ה, אנחנו פורשים ויוצאים לדיירה כאן, באיחוד המהירויות. וואי, זה לא נתפס. אז כן, חבר'ה, איחוד המהירויות, וסרמן טראבל, בדרך לחניית הביניים של מטוס אל על, שמיד לאחר מכן הוא חוזר לתל אביב, כן? הוא לא יכול להישאר כאן. אז זהו, חברים, תודה שבחרתם וסרמן טראבל, אוהב אתכם בעולם. הצטרפו אליי לעוד מדינות, לעוד חוויות, ממש בשנה הקרובה, בעזרת השם, אינשאללה, ככה אומרים, אינשאללה. אז חברים, שיהיה לנו שוקרון שוקרון, תודה רבה לכם. להתראות. אוהב אתכם וסרמן טראבל.